יותר מהר. עוד פעם הוא מתעכב, ועוד פעם הוא מתעכב. לא מתעכב, זה היה דריבל יפה מאוד, ניר. אבל... שיסתיים במה? בסוף דריבל אתה צריך למסור. או לבעוט. או לבעוט, כן. או שמישהו יפיל אותך לא זה ולא זה. מנגה. איזה יופי של מסירה, הנה 2-1, צגורי קל! עוד שער יפה מאוד של רמת גן, והיא מובילה כאן 2-1 בטדי. מנגה רואה את התנועה הנהדרת של זגורי, חותך את ההגנה של ירושלים. מה הראש כבר יכול לעשות כאשר הוא מול זגורי שמגלגל פנימה. 2-1 רמת גן. קופי של השער הראשון.